רבותיי, כותב מרן שיש מעלות וסגולות נפלאות באתרוג. אישה שלא יכולה להיכנס להיריון, אישה עקרה, טוב שתיקח אתרוג של מי שבירך עליו כל השבוע. אם יש לה תמיד חכם או צדיק, טוב שיתקבל חתיכה מהאתרוג ותברך עליו ותאכל אותו. כמובן לא היום, היום שזה, שזה יום של הושענא רבה, שיום השביעי של סוכות, אסור לפסול את האתרוג. אסור לנשוך אותו, אסור לאכול אותו, אסור כלום. צריך להשאיר אותו עד לאחר שמחת תורה. אז אם כן, הסגולה של אישה עקרה, שהיא תיקח חתיכה של אתרוג, ושל צדיק או של תלמיד חכם שבירך עליו ועשה הקפות ובירך עליו כל השבעה ימים, כן, כמצטו ונהנה כמו שצריך במניין בציבור, שתיקח ותברך ותאכל את אותו חתיכה שיתנו לה. היה גם מעשה שני נשים שבאו אל מרן, ויש גם סיפור על הרב מרדכי אליהו, שהיו נוהגים לתת לנשים עקרות לאכול מהאתרוג. גם מרן הרב מרדכי אליהו, גם תלמידי חכמים שאנחנו מכירים, נתנו לנשים עקרות, והנשים האלה נפקדו. לכן צריך לדעת שהדבר בדוק ומנוסה. השתדלו לראות איזה תלמיד חכם בשכונתם, תלמיד שלומד תורה, שידוע שעשה את כל ההקפות במניין ובציבור ועשה את הראשונות כמו שצריך, הלכו אליו ויגידו, אם אפשר לקבל חתיכה, אני רוצה להיפקד בפרי בטן, בבקשה, תן לי חתיכה מהאתרוג. אם הוא תלמיד חכם באמת, הוא ודאי שיגיד לה, ודאי, תבואי אחרי שמחת תורה, תקבלי, אני אתן לך את זה בעזרת השם, כמובן, הוא ייתן לה את זה בחינם, לא בכסף. מי שיוקר בכסף צריך, זה לא תלמיד חכם. ייתן לה את זה בעזרת השם, ייתן לה חתיכה בשמחה ובאהבה גדולה, ייתן לאשתו, ואשתו תיתן לה, ועל זה הדרך. סגולה לנשים מעוברות, שינשכו את הפיתם של האתרוג ויתנו צדקה לעניים ויתפללו שיהיה להם הריון קל. שמעתם רבותיי? יש עוד כמה סגולות לנשים מעוברות, שבעלה יפתח את ההיכל, למדנו את זה. או שתטבול בחודש התשיעי, על כל המראות האסורות שהיא ראתה, שהילד יצא זך ונקי, וזה גם כמובן סעודה רביעית, כן? זה הכי חשוב. על פת כמובן. אז על כל פנים, הפיתם, נושך את הפיתם לא היום, תזכרו, רק אחרי שמחת תורה. אסור לפסול את האתרוג היום. היום הושענא רבה, אסור לפסול. ותברך, שיהי רצון שאני ילד לחיים טובים ושלום, ברווח ולא בצער. העיקר לזכור, לא לנשוך ולא לפסול שום דבר היום. לגבי מי שיש לו כאבים בלב, ויש אומרים שזה גם לכאבים בעיניים, ניקח את האתרוג שברכו עליו, כן, בחג, ויבשל אותו עם כמון, ייקח כף כמון, ישים את האתרוג, יכול לחתוך אותו לכמה חתיכות, ישים אותו בתוך מים, ויסנן את המים, ומסננים את המים, כן, שוטפים אותו טוב, קודם לפני שמכניסים אותו, ומסננים את המים עם הקליפה, עם הכל, כן, עם הקליפה, עם הכל, חותכים, שמים במים, מסננים אותו, ושבע לגימות קטנות, כן? כנגד שבעת ימי החג, כל לגימה תגיד, זה ליום ראשון של אברהם, זה שני של יצחק, כן, יעקב, בסדר? לפי הסדר. ואז כתוב שיהיה לו לב בריא וחזק, ועיניים טובות, כן? לעבודת השם יתברך. להזכיר שאסור לזרוק את הלולב ואת ההדסים והערבות דרך ביזיון. העצה הכי טובה זה להניח אותה סמוך לפתח הבית, אם יש חלון, או אם יש איזה גגון, לשים אותה, או בפנים אפילו בפתח של הבית, אחרי הדלת. זה מציל מכל צרה וצוקה, כמובן עם המזוזות טובות, מציל מכל נגע ומחלה, עם חבלים, מי שגר ביהודה ושומרון, טוב שישימו את זה במיוחד. גם היום צריכים גם בירושלים, בכל המקומות. איפה אין מחבלים? הערבות שחבטנו איתם עכשיו, חמישה ערבות, כנגד, יש אמרנו, מחלוקת בין רש"י לרמב״ם. רש"י אומר, מנענעים, כן, לא חובטים בקרקע. הרמב״ם אומר, חובטים.
אז איך אנחנו עושים? גם וגם. נותנים מכה אחת, מם, כנגד מם, סופית, ועושים קצת ככה. נון, צדיק, פי, וקף סופית. כן? הכל פנים, הערבות שחופדים בהם בראשן הרבה, לא זורקים אותם להשפע. טוב, שישמור אותם בביתו, כי יש בהם סגולות, וסגולה במיוחד לפרנסה, וכן, אדם שרוצה שיהיה פרנסה טובה, כמובן, עוד פעם, מזוזות כנות, שמת את זה באחד החדרים, שם את זה בתוך שקית, שם את זה באיזה מקום, בתוך הבית. וזה גם מציל מפחדים, מי שחולה בפחדים, יש לו פחדים, מפחד לישון בלילה, ילדים שהם מפחדים. אז שמים את זה, כל השדים והרוחות בורחים, שמים את זה, איך שמים? לוקחים כמה חתיכות מעלים, שמים בשקית, שמים מתחת לקרית של הילד. כן, מי שמפחד מחלומות, כל מיני כאלה, או שיש לו חשש כל מיני מזיקים בבית, ישים את זה בבית. מניחים תחת הקרית, והכי טוב, ירווח לו, ולא ידאג יותר. לא צריך את כל הערבות לשים תחת הקרית. מספיק שייתן איזה עלי אחד, יכניס אותו לתוך שקית ניילון, ישים מתחת לקרית, יעשה כמה כאלה, העיקר שלא יזרוק אותה. סגולה, להיפקד בזרע של קיימה, לבשל את הערבות במים ולשתות אותם. אז יש כמה, אחד לקחת זה של תלמיד חכם ולקחת את הערבות שהשתמשו בהם, לבשל אותם, את הערבות במים ולשתות אותם. אכן, יש כאלו באמת אומרים שגם טוב לתת בשבע לגימות גם בזה. בכלל מספר שבע יש עניין גדול. על כל פנים, לא חייבים אפשר בדגימה אחת, ואז זה הדרך. טוב, חזק וברוך רבותיי.